בשעת הנעילה כשאומרים השם הוא האלוקים, אנו מלווים את הקדוש ברוך הוא שבעה רקיעים. ובפעם השביעית אנו נמצאים ממש מול כיסא הכבוד. פשוט יש לבקש ולבקש. רצוי להכין דף קטן מראש שנוכל לנצל רגע גדול זה. אם בוכים בשעת הנעילה, בכי של תשובה, השם מבטל גזר דין אפילו שנגזר דקה לפני. בכל תפילות יום הכיפורים, סגולה גדולה לבכות. השל"ה הקדוש אומר, שמי שבוכה בפרשת נדב ואביהו על מיתתם, השם מוחה לו על כל עוונותיו ולא ימותו בניו בחייו. ומובא מהארי שיש לבכות בשעה שאומרים, והכהנים והעם היו נופלים על פניהם, כי זה רגע גדול שמעורר רחמי שמיים. השל"ה סגולה למחוק את הפנים עם הדמעות, ובכך השם מוחק ומעביר את פשענו. אל נורא עלילה, בשעת הנעילה, אפשר לפתוח מנעולים בשמיים. כל מה שהיה נעול ותקוע יכול להיפתח. אמצא לנו מחילה, מבקשים מהשם. לא משנה מאיפה, תמחה לנו. יש להתפלל שהשם ייתן לנו את הכוח להתפלל את הנעילה. אם קשה לנו עצום, נזכור שזה חסד ענק שאנו צמים יום אחד, ובכך מתחפרים לנו כל עוונותינו. הפלא היועץ אומר שנכון לכוון שזה יהיה כפרה במקום האיסורים שצריכים לבוא חלילה. שנכתב ונחתם כולנו לחיים טובים ולשלום, אמן.